טוב, פודקאסט ראשון שלנו בבית הספר. אני סגי אליהו, מורה ומחנך כאן, וגדי מרציאנו, המרואיין הראשון. שמח שבאת. שלום, אני שמח להיות כאן. מה שלומך? מעולה. טוב, אנחנו בתקופה לא פשוטה. הפודקאסט היה אמור לעסוק בעניינים אחרים, אבל המציאות הביאה אותנו לדבר על התקופה הרגישה הזאת שיש לנו כרגע, התקופה הקשה. כמורה להיסטוריה אתה בטח גם מסתכל על זה במבט היסטורי. ואני אשאל אותך שאלה ראשונה שקשורה לעניין ההיסטורי. האם אי פעם חשבת שתהיה עקור? עקור, זאת אומרת שאתה לא בבית שלך, הוציאו אותך מהבית. שאלה מעניינת. לא חשבתי על זה אף פעם ככה, למרות שאני במסגרת שיעורי היסטוריה מלמד על העקורים, עקורים מ-48, 67. במסגרת תוכנית הלימודים אנחנו מדברים על מלחמת העצמאות, ויש שם פרק שמדבר על בעיית הפליטים, שהיא בעיה מרכזית אצלנו, שהיא עד היום בעצם, היא הבעיה. אבל לא חשבתי שאנחנו נהיה עקורים. למרות ששם גם אני מתייחס, שאני חושב על זה עכשיו, גם אני מתייחס ואומר שגם יהודים היו עקורים, הרי בעצם מעבר לעקורים הפלסטינאים, גם הרבה יהודים היו עקורים, יצאו מיד מרדכי, ובנוסף מניצנים, כל העקורים שיצאו מהארצות המערב והמזרח. ויש את העקורים, בואו לא נשכח פרק אחד לפני, בפרק השואה, יש את העקורים, שהם העקורים. ולא דמיינת שמתישהו אתה תצטרך לעזוב את הבית לתקופה כזו. במדינת ישראל לא חשבתי, למרות שאני לא מכנה את זה עקורים, בסדר? אני מכנה את זה מפונים. מפונה לעת מלחמה. מפונים כי אני חושב שאנחנו לא עקורים. איך תהיה החזרה לדעתך למקום שהייתה בו מלחמה כזאת, שבעצם הפרטיות שלכם לא הייתה כמעט. נפגעה. זה מורכב, כי יש, אני חושב, כמה קטגוריות. יש את אלה שאין להם תשובה אם הם חוזרים או לא. יש לך חברים שאומרים, אני לא חושב שאני אחזור לגור שם. יש לי שכנים שאומרים... לא משנה מה יהיו תוצאות המלחמה. יש לי שכנים וחברים שאומרים, אנחנו לא חוזרים. הם נחרצים. יש כאלה שאומרים, תלוי מה תהיה התוצאה. יש כאלה שאומרים היום, אני בתוכם, שאני חוזר. אני רק תנו לנו לחזור. אם היית יכול עכשיו לחזור, היית חוזר גם בתקופה כן, הזו? כן. היום לא נותנים לנו לחזור, מטעמים ביטחוניים וכאלה, אבל אני באופן אישי, אני והמשפחה שלי, כן. הבן שלי שם, כיתת כוננות. אנחנו רק רוצים להצטרף אליו. אבל זה מורכב, זה מורכב. איך זה מרגיש באמת לא להיות בבית, בגינה המפורסמת שאתה מדי פעם קופץ להשקות אותה, כן. ליד מדף הספרים, איך התחושה? לא נעים, לא נעים, אני אומר את זה בזהירות, כי בסדר, לא נעים לי, אבל אני אומר ביחס לאחרים, עוד מצבנו טוב, הבית הוא קיים, הוא עומד, אצלנו בקיבוץ בזיקים, לא, הבית שלי לא נפגע, יש בתים שנפגעו, אבל זה לא נעים. אין לך את השגרה, קודם כל, אין שגרה. אתה, עד עכשיו היינו במלון, זה נשמע נחמד, אבל זה חדר בסוף. אתה בא לחדר, יש הרבה אנשים, יש רעש. יש לך שכבה שלמה לדאוג לה בימים האלה. יש לנהל את העבודה, את השכבה, התלמידים, שיחות אישיות. אמנם הכל בטלפון וכאלה, אבל עדיין צריך לקיים את זה. אז צריך למצוא איזה פינה. בתוך כל האי שגרה צריך למצוא שגרה. כן, צריך לקיים איזושהי שגרה, באי שגרה שאני בעצמי נמצא בה, באי שגרה. מורכב, אבל עוד הפעם, הכל יחסי. זאת אומרת, המלון יצא מגדרו כדי שנרגיש בנוח ושיהיה לנו את כל התנאים, אבל עדיין זה מלון, זה חדר. אתה באותה מיטה בחדר עושה את הזום, ישן, אוכל, מארח חברים עד כמה שאפשר, אין את כל הציוד, אבל עוד הפעם, זה עוד פעם, זה יחסי, כי יש כאלה שמצבם לא בארץ, לא מהמפונים. יש כאלה שיש להם עוד 2 ילדים בחדר.
אני מאמין גם הרבה כאלה שנפגעו להם בני משפחה, שהילדים שלהם בעזה. ויש כאלה שמוטרדים מבני משפחה שהם חטופים, שהם נהרגו, והם הולכים ללוויות. גם לי יצא, לצערי, להיות בכמה לוויות, אבל לא, זה מוביל אותי באמת לדבר הבא, מה קרה שם בקיבוץ זיקים? כי אני לא חושב שהרבה יודעים את הסיפור שם. אנחנו יודעים שהייתה שם חדירה מהים, אולי הייתה עוד חדירה, אני לא יודע, מהיבשה, מהגבול, אבל אנחנו יודעים שהייתה חדירה שם גם לחוף, היה מלחמה על הבסיס, אבל אני חושב שהסיפור על הקיבוץ הוא קצת מרופל. אז אני אגיד. הסיפור של זיקים הוא התרחש ככה. 6:30 או 6:25, מתי שכולם רצו לממדים בגלל המתחים הראשונים, אז זה גם היה אצלנו. אצלנו בנוסף, הכל בדיעבד, כי רוב המידע לא היה לנו באותו בוקר. אבל זה התחיל במתחים הכבדים, שבמקביל למתח הראשון, אז החשמל התנתק, הטלפוניה, זאת אומרת אי אפשר היה להוציא שיחות, האינטרנט כמובן נפל, וכל אחד היה לעצמו, כאילו בביתו. לא ידענו מה קורה. אחרי המתח הראשון יצאנו... לא היה לכם שום מושג שמדובר פה בעצם בכניסה של אלפים לתוך השטחים בארץ ישראל. לא, המתח הראשון היה כמו כל מתח בכל כן, כל חשבתם זמן משהו אחר. רגיל. כן, נכנסים לממד, אחרי כמה דקות אנחנו יוצאים, אני ככה מנסה להקשיב מה קורה בחוץ כדי להבין מה קורה. מי שהיה בבית זה אני, הבן הגדול, אשתי וחמי שבא, אבא שלי שבא לבקר באותה שבת. אז יצאנו כדי לשמוע מה קורה, ואז בחוץ אני שומע ירי של חיל הים. ידענו שזה חיל הים, יש צלילים שהם מוכרים. שמענו את ספינת חיל הים יורה בצורה כזאת לא שגרתית. אמרנו אוקיי, אצלנו בזיקים התרחיש הידוע זה חדירה מהים. אז ששומעים ספינה, אז אתה מתחיל לחבר. היה עוד מתח, זה היה סריה של מתחים. היה עוד מתח, נכנסנו שוב, יצאנו, ככה זה היה לחילופין. אמרתי, לא היה תקשורת, לא כלום. עלינו לקומה שנייה בבית כדי לצפות, לראות מה קורה, פטריות עשן וכאלה. ואז אני הצלחתי לקבל לטלפון שיחה מהבן שלי. הבן שלי הוא בכיתת כוננות, אבל הוא היה בפרו בדרום אמריקה באותה תקופה. והוא שואל אם הכל בסדר. אמרתי, רגע, איך הוא יודע שהכל בסדר? הם כמה שעות אחורה, 7 שעות אחורה, משהו כזה. הוא לא אמור לדעת מה קורה פה, אבל הוא יודע. אז ככה בשיחה קצרה, הוא מעדכן אותנו שהקפיצו את כיתת כוננות, וכנראה יש חדירה מנתיב ומהים. מנתיב העשרה כן. ומהים. אמרתי לו, לא, פה אנחנו לא הרגשנו כלום, ושישלח לי את ההודעה של הרבש"ץ, על מה שהוא מדבר. נתיב העשרה, נציין למי שלא מכיר, זה מושב לידכם, שאפילו רחפנים גם... כן, זה מושב שנמצא לידינו, הוא על הגדר ממש. נכנסו אליו קרקעית וגם מהאוויר. נכנסו אליו, כן, 3 רחפנים, שעל כל רחפן יושבים 2 מחבלים. כן, זה נתיב. בדיעבד מסתבר שהקב"ט של מועצת חוף אשקלון הוא גר בנתיב, הוא יצא לרכיבה, הוא זיהה את הרחפנים, וזה המזל, הוא הקפיץ ככה את כל המועצה, את כל הרבש"צים. זו ההודעה הראשונה שקיבלנו. כיתת כוננות, אני חוזר לזיקים, כיתת כוננות הוקפצה, ואז הבן שלי מעדכן אותי וכאלה. עכשיו מבחינתנו זה כבר תרחיש אחר. לי יש אקדח, לבן שלי יש אקדח, וגם לבן השלישי שנמצא בחול, בכספות, הוצאנו הכל, עלינו לקומה שנייה, אשתי ואבא שלי נשארו בקומה ראשונה, והתחלנו לצפות לשטח, בלי שאנחנו מבינים, כאילו, אנחנו מבינים שיכול להיות שיש חדירה, אבל תמיד התפיסה היא שאם יש חדירה, היא נעצרת על הגדר, אם היא הגיעה לנתיב, היא תעצור בנתיב,
ואם היא הגיעה מהים, היא תעצור בים, בחוף. לא משנה באיזה תסריט. כל תסריט. שמת לעצמך בראש, לא חשבת שתהיה חדירה כזו עמוקה. כל תסריט מדבר על עצירה בחוף הים. זה לעולם לא עובר. לא עובר, לא. אפילו בצוק איתן זה נגמר בים. מה אתה חושב על זה בתור איש צבא? זה בתור איש צבא שאפילו לא חשבו שיכול להיות מקרה שזה כן יחדור. רגע, זה מדרדר. זה לא נגמר פה. אחרי ההודעה הזאת אנחנו נכנסנו לכוננות, מה שנקרא. אני איש צבא, נכנסים לכוננות. חילקנו את המשימות, אני על אזור אחד של הבית, צופה לאזור אחד של הרחוב, הבן שלי לאזור הגדר. ומחכה למחבל, זאת אומרת, זה התפיסה. ומחכים, לא יודעים למה, מחכים, כן. עוד פעם צבע אדום, כבר לא נכנסנו לממד, אשתי ואבא שלי נכנסו לממד, אנחנו נשארנו כבר לא בממד. זה מתכופפים כאלה וצופים. ככה, עם הדקות 7 ו-20, אנחנו שומעים פתאום ירי נקל, נשק קל, מאזור, בדיעבד, הבנו שזה מהבסיסים. הבנו שהירי הזה מהבסיסים, ושומעים לחימה, ממש לחימה. זה ירי נקל, אבל כבד. ואז שערתי שזה... אנחנו נגיד שירי קל זה ירי ב-M16, קלצ'ניקוב וכאלה. כן, נשקים קלים. ועדיין חיל הים יורה, אז הבנו שיש לחימה בבסיסים. עכשיו זה מתאים לקונספציה, שיש לחימה בבסיסים. הם יגיעו, יעצרו, נגמר הסיפור. ונגמר, כן. חוליה, 2 גג של 4, 7, 8 מחבלים, זה הסיפור. מקסימום. אז זה היה הרעשים. אבל זה לא נגמר, זה היה משהו כמו חצי שעה. במתח הבא והבא אחריו, אנחנו שומעים את הירי הנקל, אותו נשק קל, הרבה יותר קרוב שאני שערתי שזה כבר בקיבוץ איפשהו, על הגדר של הקיבוץ. בדיעבד הסתבר שזה היה משהו כמו, הם הגיעו לעמדה מאוד מאוד קרובה, משהו כמו 50-60 מטר מהבית. וואו. אנחנו גרים, כן, קרוב לגדר. אז זה מאוד מאוד קרוב. אתה קרוב לגדר לצד המערב, לים. כן. ומי שמכיר את הכביש... זאת אומרת שאם הם חודרים, אתה בין הראשונים שיכול להיפגע. זה הקו ראשון, מה שנקרא. ויותר מהירי, כבר התחלנו לשמוע שזה היה סופר חריג, צעקות בערבית. שומעים ממש בצעקות בערבית, תוך כדי ליווי של ירי, שזה אומר שהם פה. מה הרגע הזה אתה עושה? זו הנקודה, אנחנו כבר עושים... ממד, נכנס לממד. לא נכנסנו לממד, לא. אני לא יודע למה, החלטתי כאילו אני יודע למה. כי בממד לא נשמע כלום ולא נראה כלום, וזה כל דבר יהיה מאוחר מדי, אז המשכנו להיות במרפסות, לצפות, כזה בשפיפה, הבן שלי מצד, אני מצד. אתה עם הנשק האישי גם. עם הנשק האקדח. כן. שבדיעבד הסתבר שאקדח, מה יכול לעשות כן, אקדח? לא הרבה מול כן, אולי קצת. ואז אני לא שיתפתי את הבן שלי, כן, כדי לא להוריד את המוטיבציה והמצב רוח, אבל כבר אמרתי לעצמי, לאן הגענו? כאילו, מעבר לכעס, שכאילו, איך הגענו לזה? אני שומע ערבית, זה אומר שיש מחבלים פה, קרוב. שהקו הראשון של ההגנה נשבר. שהכל נשבר. זה ההבנה גם. הכל נשבר והם כרגע על הגדר. אז זה לקח עוד משהו כמו חצי שעה, עד שהכל השתתק. ברגע שזה השתתק, לא הבנתי, אבל שיערתי שכנראה המצב יותר טוב. אני חלק מכיתת מצחי של היישוב, זה הצוות חירום יישובי. עברתי לבן שלי, אתה תישאר פה בבית עם אשתי ואבא שלי, ואני אקפוץ לחמ"ל כדי להבין מה קורה. אולי הקיבוץ צריך עזרה, אולי צריך לעשות משהו. אז באמת נסעתי לחמ"ל, הוא נשאר בבית, ובחמ"ל פגשתי 2 חברי כיתת כוננות פצועים, ששם התחלתי להבין מה היה. מה גודל האירוע בעצם. כן, ואז הסתבר שמה שהיה, שבאמת חוליית מחבלים אחת הגיעה עם רכב שהם גנבו בבסיס, שנלחם למטה ביפתח, הם גנבו רכב, עלו למעלה, חבר כיתת כוננות קובי פודה, שהוא גם מנכ"ל של פולירון,
נתקל בהם לראשונה. שזה הגדר של הקיבוץ. על הגדר, כן, עמדת ההגנה או השמירה של זה על הגדר. מטר מהגדר, ומהגדר... חוליה של כמה מחבלים הייתה שם? הייתה חוליה של 7-8 מחבלים, שהוא מבחינתו, הוא לא זיהה אותם כחוליה, כי זה היה רכב צבאי. רכב צבאי הגיע, אז הוא אמר לעצמו, יופי, הצבא הגיע, גם הוא בתפיסה של הצבא מגיע. הצבא ניצח את הקו הראשון. אז הוא אמר, יופי, הצבא הגיע, ועכשיו... והתחילו לראות עליו. ואז הם פתחו את הדלת הצדדית, זה סוואנה כזאת, פתחו את הדלת הצדדית והתחילו לראות על הרכב שהוא הגיע איתו. הוא היה רכב סמוך לעמדה, הם לא זיהו אותו, הם זיהו את הרכב, הם ירו לכיוון הרכב, וזה, ככה הוא הבין שזה לא צבא, זה מחבלים, ראה את הסרט הירוק וכאלה, ואז הוא התחיל לייצר איתם מגע, אש. הוא ירה אליהם. שהוא לבד. לבד. הוא היה בעמדה לבד. חבר'ה, תקנו פה לירון. עוד משהו כמו 70 מטר זה העמדה הבאה, שהם הבינו שיש פה ירי, הם כנסו אליו. מזל. והכיתת כוננות איפה הייתה? אלה הכיתת כוננות, הם כיתת הכוננות. הם היו פזורים לאורך הציר שסוגר את הים. אז הגיעו אליו עוד חבר'ה שהתחילו לייצר את המגע. קצין ממגלן שהוא תושב הקיבוץ, יצא מהבית עם מפקד כיתת הכוננות, שהוא גם סגן אלוף בצבא, שהוא גם מפקד כיתת הכוננות, יצאו מהקיבוץ עם רכב כדי לעשות מין איגוף לחוליה הזאת, והם ייצרו אש, כאילו מגע איתם. הרבש"ץ הגיע עם רכב ממוגן, שאחרי זה ראיתי את הרכב, כולו היה מחורר בכדורים, ועל החלון שלו אתה רואים מספר פגיעות, ופגיעה שממש, אם היו פוגעים באותו מקום, זה כבר היה חודר. זה רכב ממוגן כדורים. אז הם ניהלו את הקרב הזה. הם ניהלו את הקרב, המחבלים ירו RPG. וזה בעצם הרעש ששמעת? זה הרעש ששמעתי ממש קרוב. ממש קרוב. והצעקות בערבית. התברר שהם ירו RPG. הם זרקו רימונים, ומהרימונים האלה נפגעו שני החברי כיתת כוננות, שפינו אותם לאחור. רק להסביר שזריקת רימונים זה הקרב שמתנהל 10 מטרים לכל היותר כנראה. כן, הם בטווח של 7-8 מטר. אלה המרחקים. הרבה פעמים חושבים שהקרבות נועלו ב-50-70 מטרים. לא. זה קרבות פנים מול פנים. 6-7 מטר, החבר'ה בכיתת כוננות מסתתרים אחרי ג'יפ ממוגן ירי, אחרי בטונדה חטא כזאת, ותלולית אפר, וזה לא כוחות, כי לכיתת כוננות יש שם 16, וזהו. הם באו עם רימונים, עם RPG. מגים הרבה פעמים, הם באו, כן? כן, לא היה להם את המקלע הזה, כי הם לא באו עם הרכב שלהם, אבל כן. ומי שנפצע פינו אותו לאחור לחמ"ל, שם אני פגשתי אותם, ופינו אותם אחרי כמה שעות, כי אי אפשר היה לפנות. בכל מקרה, בקרב הזה 3 חוסלו מהמחבלים, אצלנו היו 2 פצועים, והשאר ברחו לאזור הים או לאזור הבסיס חזרה. וחוסלו שם. בהמשך הסתבר שהם חוסלו, וזה בהמשך. כל מי שהסתובב שם, בעצם התברר בדיעבד שכל האזור היה רווי מחבלים, כי הם רצו, מי שהספיק מהים, מי שהתחבא, מי שברח, ולאט לאט הצבא ככה חיסל את הרוב. אז זה היה בעצם הקרב שהיה בזיקים. לקיבוץ הם לא נכנסו. בשלב השני התחלנו להוציא את כל הצעירים, הלוחמים, שידענו שהם לוחמים, כמו הבן שלי ועוד כמה לוחמים שהיו שם, כדי שהם יגבו את כיתת כוננות, אבל יגבו אותם עם הנשקים של כיתת הכוננות. כיתת הכוננות היו מ6:30 עד הצהריים, בצהריים עשינו גיבוי, וכל מי שהיה לו נשקים יצא והבטח. חשוב לציין שלא היה צבא, לא היה צבא. אם אני חוזר טיפה אחורה... אז עכשיו באמת מה שאני רוצה להבין ממך בתור צבא לשעבר, איך זה ההרגשה הזאת, שאתה תמיד מדברים איתך שאנחנו נגיע, אנחנו נטפל, אנחנו נעשה, וזה לא קורה. הרגשה קשה כי שקורה דבר כזה אתה מצפה, או אנחנו מכירים את זה, שיש מסוקים באוויר, פתאום יש מזל"טים, ומתחילים לנהל את האירוע.
פה הדבר הבולט שהיה, הדבר הבולט, זה היה שאין מסוקים, אין מזל, אין כלום, שקט. זה אתה, החבר'ה שלך בקיבוץ, ותילחמו ותעשו מה שאתם יודעים. כן, בדיעבד שהגעתי לחמ"ל, גם סגן מפקד כיתת כוננות אמר שההודעה שהם קיבלו, יש מחבלים, תגנו על הקיבוץ ותהיו חזקים. מדהים. טוב, אז הקרב על זיקים, לשמחתנו, נגמר גם ללא הרוגים ובניצחון של התושבים. אנחנו רק נגיד שבאמת צה"ל התמודד מול הרבה זירות, ולכן היה קושי רב להגיע, ולכן הוא לא הגיע. קוראים לזה בצבא דרכי פעולה, אפשרויות שלא נלקחו בחשבון לצערנו. אבל אנחנו כולנו מקווים שאנחנו נצא מהמלחמה הזאת מחוזקים ומנצחים. כן, אני רוצה ככה לסיום לומר... רגע, אני רוצה עוד שתי שאלות, יש הרבה שאלות שהוכנו ולא נשאלו, אבל נענה עליהם ככה בצורה מהירה אם אתה יכול. רציתי לשאול אותך איך זה ללמד בתקופה הזאת, מה מרגיש לך שצריך לתת עליו דגש, כי אני חושב שההיסטוריה חזרה פה בצורה מדהימה, והרבה דברים היסטוריים אנחנו יכולים עכשיו להפנות אותם פשוט לדור הזה ולהגיד להם, הנה, זה הדוגמאות של יום כיפור, וזה הדוגמאות של המראות שראינו בשואה, וזה הדוגמאות לגבורה שיש בדור הזה. אנחנו הרבה פעמים מדברים על הדור הזה ודברים של דור הטיק טוק, כן, וכל מיני דברים, ופתאום מתגלה פה דור ציוני, אוהב הארץ ונלחם, ומוכן לסכן את חייו. אז כמה מילים על העניינים האלה. כן. לגבי איך זה ללמד, זה מאתגר, זה סופר מאתגר, כי אני חושב שהחוויה שכולם עוברים, לא חשוב איפה הם גרים, בכל מקום היא חוויה קשה, חטופים, המחשבה עליהם, נרצחים, כמות עצומה של נרצחים, זה חריג, זה לא הגיוני. אז זה מאתגר לכולם. זה מאתגר עוד קצת, כי אני עכשיו גם צריך לחשוב על הילדים, כל הילדים שלי שהם מגויסים, לדאוג להם, לדאוג לעניין הזה שאנחנו לא בבית, שזה גם עניין... זה הרבה זירות שצריך לטפל. הרבה זירות. לדאוג לתלמידים שנמצאים פה, שלא פשוט להם, התלמידים שלנו, ולדאוג לתלמידים הבוגרים שלי, שנמצאים בדיוק בעזה. זה הרבה זירות, זה מאתגר, אבל אני תמיד אומר, אנחנו מהתחתית נעלה, נפרוץ, אין לנו אפשרות אחרת אלא להיות חזקים, ומפה צריך לצאת חזקים וללמוד ממה שהיה. אין לנו... אני אומר, בבראשית כתוב, כן, בחושך על פני תהום, ואז אלוהים בורא את האור. זאת אומרת, נכון. לפני האור מגיע חושך. האור יכול להגיע הוא מגיע רק אחרי חושך. ואנחנו, אם זה החושך, אז... אנחנו גם בחנוכה, אז אנחנו נקווה להאיר פה את החושך באור גדול. עוד שאלה שאני רוצה לשאול אותך, זו שאלה שתלווה את כל הפודקאסטים שלנו, שציינת עכשיו שיש הרבה תפקידים בחייך, אבל מה אתה קודם כל? אני קודם כל אבא, ואחרי זה מורה. זה הסדר. יפה. יפה. תודה רבה גדי, אני רוצה לשמוע שיר לסיום שנשמיע בסוף הפודקאסט. השיר שלך הוא של שלמה ארצי, אני מניח. ברור. אנחנו שותפים להערצה אליו. קודם כל שלמה ארצי, והשיר המתאים ביותר. יותר מזה אנחנו לא צריכים. והמשפט הענק, ותן שיחזור שוב לביתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים, אז נקווה שכל החטופים יחזרו הביתה. אמן. ונשמח איתם כבר בחג החנוכה הקרוב. תודה רבה.
יבשו עינינו מדמעות, ופינו כבר נותר אילם בלי קול. מה עוד נבקש אמור, מה עוד כמעט ביקשנו לנו את הכל. את הגשם תן רק בעיתו, ובאביב פזר לנו פרחים, ותן שיחזור שוב לביתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. כבר כאבנו 1000 צלקות, עמוק בפנים הסתרנו הנחה. כבר יבשו עינינו מלבכות, כמו שכבר עמדנו במבחן. את הגשם תן רק בעיתו, ובאביב פזר לנו פרחים, ותן לה להיות שנית איתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. עשינו תל ועוד אחד, תמנו את ליבנו במרושים. עוד מעט תפרוץ ההנחה, קבל זאת כתפילה מאוד אישית. את הגשם תן רק בעיתו, ובאביב פזר לנו פרחים, ותן לנו לשוב ולראותו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. את הגשם תן רק בעיתו, ובאביב פזר לנו פרחים, ותן לנו לשוב ולראותו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. ותן לנו לשוב ולראותו, יותר מזה אנחנו לא צריכים.